1, 2, 3, and 4, 5. מושכת, מושכת, עולה. הופ. עושה 1, 2, 3, 4. בואי נעבור שקט. להתעורר, שער, שון פה, ללה מהלכת. זה רק אני, המוזיקה, התנועות, לעצום עיניים, כל העולם מפסיק, מרגיש עם ביטחון, אתה יכול לטרוף את העולם בשנייה. חרפנתי את העיר. הנה מה ההקלה שלנו. בקרית שמונה אין לנו שמות של מחכבות. זה לאן, צ'ולה, מכירה את החנות של אלי, קבב של אובג, למלך של השקלים. בגלל זה כולם מכירים פה את כולם. מי אתה, איך אתה עובד, מה אתה מרוויח, מה אתה לא מרוויח, אתה גרוש, אם אתה נשוי, אם אתה בגדת, אם אתה... כל הסטטוס. אני שיר וזנה, אני בת 22, ואני גרה בקרית שמונה. יש לי סטודיו להיפו כבר 3 שנים. היום אני עומדת על 100 רקדניות. עד שבאתי היה ריקודי עם, ג'אז, מודרני. כולם אומרים, בואי, בואי, את פותחת סטודיו מחר בתל אביב. לא 100 רקדניות, 400. איך אני יכולה לעזוב 100 רקדניות שהן שלי, שאני גידלתי אותן? אפשר להיכנס פה לדעתי? זהו גבול לפניך. כן. נכנסת? כמו כל החיילים היו יוצאים לפנות. רק תצלם את הדודה מרי ולעופי פה, מה אתה אומר? במלחמת לבנון השנייה, בגלל שמאוד מאוד פחדנו כשהיינו ילדות, הייתי בת 10, אבא שלי לקח אותנו לטילים. ורשמנו, יאללה, נסראללה, ייקח אותך אינשאללה, רשמנו את זה על הטילים. זה היה טייס? כן, זה אני. ידיים קוקיות כאלה קטנות. יום למחרת, אנחנו נקרות אותנו ככה בכותרות. זה הפרסום הראשון. שולה! זה יפה. תודה. תעממת, תגיד את ברות. כן? תודה, חקל. שומחת את האחייניות שלי. עדיין שומרת שבת. מאוד אוהבת. אני לא דתייה. הריקודאי פה פה, יש פה אלמנטים סקס. מאוד. אני בין זה לבין זה. יש לי גונות בסטודיו שהן לא משלמות כלום, כי אני זוכרת את עצמי בתור ילדה שאין את האפשרות לרקוד. יש טיפה אוכלוסייה מפחידה, אני לא מוותרת, לא מוותרת על אף ילדה. טוב, אתן מוכנות? כן! נסענו לתל אביב, אחרינו מול 62 סטודיואים, לקחנו מקום שלישי באליפות טיפ-הופ, בשנה הבאה זה מקום ראשון. בא לי יום אחד לצעוק, די, בואו תעזרו לי, בואו נפתח פה משהו. לקריית שמונה יש את הפוטנציאל הכי גבוה להפוך לטופ של ההיפ-הופ. החלום שלי זה לפתוח בית ספר ענק להיפ-הופ, שאנשים יעברו ליד הסטודיו ויגידו, וואו, זה הלב של קריית שמונה.